יצחק פנגל. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של אשראי ימית. מה שלומכם היום הזה? אנחנו איתנו באולפן מוטי קופר ברדיו כל חי, 92.8 ו-93 FM בשידור חי ברדיו. ופה באולפני דברות, לתת לכם גם לצפות בזה. כנ"ל בשידור חי, הבמה יש לנו מאיר ליבוביץ', ואנחנו היום בעזרת השם הולכים ללמוד עשרה משפטים. זהו. זה התוכנית שלנו היום, עשרה משפטים שיכולים כל אחד מהם לעשות תפנית דרסטית בהסתכלות שלנו על החיים, על עצמנו, על אחרים ועל כל דבר שקורה בחיים. ננסה לשמור את המשפטים האלה, ננסה לראות האם אני יכול to resonate, הם קוראים לזה באנגלית, להזדהות או להבין או להפנים את אחד המשפטים האלו, וננסה לראות האם יכולים להשפיע עלינו לחיים שלנו, לטובה. ננסה להבין קצת, האם יכולים, מישהו יכול לקחת משהו ששלך? עם משהו שלך, מישהו יכול לקחת לך את זה? בואו ננסה לראות מה יכול לקרות על ידי מעשה שאנחנו עושים היום בעוד 35 שנה, האם זה יכול להשפיע או לא. ננסה לדבר לדבר על הדברים. מה מכריזים בשמיים, אוקיי? יצא לי קצת לשמוע מה קורה למעלה, סתם. אבל בואו ננסה לראות על מה מכריזים בשמיים, האם על ראש הממשלה הנבחר, שעכשיו ילך לנשיא ויקבל את ה-61 או יותר ממליצים, או יכריזו עליך, או עלייך, או, או עליי. בואו ננסה לראות. אז מי, על מי מכריזים ועל מי לא, כל זה ועוד, בתחומים שלפנינו. יקיריי, בואו נתחיל, חבל על ההקדמה. Okay. עשרה משפטים. אוקיי, קבלו, בואו נתחיל. משפט ראשון. כאילו, <אז> אל תעשו מזה כזה דרמטי, אבל תקשיבו. אספתי פשוט משפטים שאתה יודע, לפעמים אני אומר את זה לעצמי, כתבתי לעצמי בכל מיני פנקסים כאלה, ואני ריכזתי את זה לכם, כדי שלפעמים משפט מסוים, אתה אומר, וואלה, זה מה שהייתי צריך לשמוע. בדיוק. טוב, אז ככה. משפט ראשון זה לא מה שאתה אומר לכולם שקובע את החיים שלך, אלא זה מה שאתה לוחש לעצמך שמשפיע הכי הרבה. עוד פעם, זה לא מה שאתה אומר לכולם, אני ברוך השם, או לא יודע מה, נמאס לי מהחיים, כל מיני דברים שאתה אומר לאנשים אחרים. לא זה מה שישפיע בעיקר. מה שישפיע הרבה יותר זה מה שאתה לוחש לעצמך. הרי כל אחד מאיתנו יש לו בעצם שני פנים. צד אחד, מה שאנחנו מראים לחברה, יכול להיות שזה צד של איזה ליצן עצוב, אתה מכיר את זה ששם מסכה, שהכל בסדר, וברוך השם, ובפנים אנחנו מרגישים שבורים. או מצד שני, אני אומר לאנשים, תקשיבו, אני אעשה, ובפנים אני אומר לעצמי, אבל... אבל אני לא באמת רוצה את זה? לא, אני רוצה להפסיק, הרב, אני באמת רוצה להפסיק, אני... היית רוצה להתמיד בתורה, אבל מה אתה לוחש לעצמך כמעט בו זמנית בראש? ומה שישפיע הרבה יותר ממה שאנחנו אומרים, זה מה שאנחנו לוחשים, אבל בעיקר לעצמנו. כי אם אתה לוחש לעצמך, מה אתה משחק אותה? אתה גם ככה לא רציני, גם ככה לא יצא ממך שום דבר, אז זה לא משנה מה אתה אומר לאחרים. לכן הנקודה הראשונה והמשפט הראשון זה המשפטים שאנחנו לוחשים לעצמנו. מה שאנחנו אומרים לעצמנו זה גם מה שהקבע לנו את המצב רוח וכדומה. למה אני אומר את זה? כי מסופר על ראש ישיבת וולוז'ין בוורשה, הרב זלמנש, שיום אחד התארח באיזה אכסניה שמה, ו... ובעלת האכסניה, דאגה לו לאכול, ולא תגיד לי משהו מיוחד, לחם, קצת חמאה. ובעלת האכסניה באה בצעקות, חתולה אכלה לי את החמאה, אני לא מאמינה, חתולה אכלה לי את החמאה. והיא יצאה מגדרה, ואיך זה יכול להיות, וכן הלאה. וזו הייתה חמאה שהייתה אמורה לשרת את הרב, זאת אומרת, להימרח על הכריך של הרב, והרב אומר לה, זה לא יכול להיות. הוא אומר לה, מה לא יכול להיות? אני ראיתי את החתולה הזאת, היא נכנסה והיא אכלה את החמאה, שלך, החתולה לא הייתה יכולה לאכול אותה. ואם היא אכלה אותה, סימן שזה לא החמלה, אה, חמלה אני אומר, החמאה שלך. ופה זה שיעור עבורנו. כאשר משהו נלקח מאיתנו, משהו לא הלך כמו שרצינו, בואו נלך לרזולוציה של הצעירים, שידוכים למשל. פתאום בשלב מסוים, צד א' או צד ב', הצד של החתן או הכלה, לא יודע, מסיבה כזו או אחרת, החלטנו שלא. וואו! אבל לפעמים זה כואב, מה אתם לוחשים לא לכם בראש באותו רגע? זה מה שיהיה חשוב, לא מה שאתם אומרים. כי גם אם אתם אומרים, לא נורא, הכל לטובה. אבל בפנים אתה אומר, איזה לטובה? סצבים, סר, רשעים יש בעולם. אז זה מה שיקבע את המצב רוח הרבה יותר ממה שאנחנו אומרים. ולכן תזכרו את הכלל הזה. אם זה היה שלך, אי אפשר היה לקחת את זה ממך. ואם זה נלקח, סימן שזה לא שלך, הכל בסדר. אני חי עם האמונה הזאת שמה ששלי, שלי, ומה שלא, שלי. אז נתנו לי להשאיל את זה זמנית אולי, אבל ודאי לא לאורך זמן. אז המשפט הראשון, זה הרבה יותר חשוב מה שאתם אומרים לעצמכם בראש, או לא חשים, מה שאתם אומרים בפה לאחרים. נהדר. משפט שני. המטרה היא לא להיפטר מהמחשבות או הרגשות השליליים, זה בלתי אפשרי. המטרה היא לשנות התגובה שלי אליהם. בסדר? יסוד מאוד פשוט, שדיברנו על זה כמה פעמים. הבעיה היא, והמטרה היא, בואו נבין מה המטרה, כי אנחנו צריכים לשים לדעת איפה, איפה השער, להבדיל בכדורגל, איפה השער? לא סתם משחקים עם הכדור לכל מיני כיוונים. איפה השער? מה המטרה שלי? האם המטרה שלי זה להעלים את המחשבות הלא טובות, של החרדות, של הדאגות וכן הלאה? או שהמטרה שלי זה לשנות לא את המחשבות, כי אי אפשר, אי אפשר להיפטר מהם לגמרי, בסדר? אפשר שהם יהיו קצת ברקע, אבל אי אפשר להיפטר מהם לגמרי. אז זה לא המטרה שלי. כי אם אני אנסה שזאת תהיה המטרה שלי, ואני אעבוד ממש קשה, די, לא רוצה לחשוב, לא רוצה לחשוב, אז אולי דווקא אני אחשוב. ואולי אפילו המחשבות הללו התעצמו, בסדר? אז במקום לחשוב שהמטרה היא לשנות את המחשבות השליליות, לשנות את הרגשות השליליים, המטרה שלי זה לשנות... את היחס שלי אליהן. האם אני מאמין להן או לא? האם אני עושה מה שהן אומרות לי או לא? האם אני מתרגש במחשבות האלה או לא? בסדר? אז משפט השני, שהמטרה היא לא להעלים את המחשבות או הרגשות השלילים, כי זה בלתי אפשרי, כן אפשרי לשנות את היחס שלי אליהן, ומלא ההרגשה של תשתנה בהתאם. <אז> ובואו נפסיק לעשות את זה שטויות, כי אם דיברנו על חמאה מקודם, יש סיפור ידוע שכולם מכירים שהיה אחד העובדים وب, בעבודה כלשהי, בהפסקת צהריים, בהפסקת עשר, אני לא יודע איפה הם אוכלים את הסנדוויצ'ים, הוא מוציא סנדוויץ' ואומר, עוד פעם, סנדוויצ'ים ריבה. לא מאמין, שונא סנדוויצ'ים ריבה. בסדר? וחבריה מסתכלים עליו באמת בחמלה, יואו, זה מסכן, שיהיה בריא, מה, אשתו לא יכולה לעזור לו? למחרת אותו דבר, הופה, סנדוויץ' עם ריבה! לא מאמין, לא מאמין, למה סנדוויץ' הוא שונא סנדוויצ'ים ריבה. וככה הסיפור חוזר לעצמו כידוע, עד שבשלב מסוים אחד מהחברים לעבודה אמר לו, בוא, יעקב, דבר עם אשתך, שתפסיק להכין לך סנדוויץ' עם, עם ריבה. אז מראה איזה אשתי, אני מאכין לעצמי את הסנדוויצ'ים. אוקיי, okay, כידוע הסיפור, אז אנחנו מכינים לעצמנו את מה שאנחנו אומרים לעצמנו כלפי המחשבות. אני אומר, המשפט הראשון היה שהמטרה היא שלא רק מה שאני אומר לאחרים אלא ביותר מה אני לוחש את עצמי בראש, ופה אנחנו מדייקים את זה יותר, מה אני לוחש את עצמי בראש כלפי מה? אז גם כלפי המחשבות והרגשות השליליים שלי, כאשר המטרה היא לא לסלק אותם כי זה בלתי אפשרי, אלא לשנות את היחס שלנו אליהם, ותזכרו את זה. אני לא סתם מדבר פה לעצמי, בואו ננסה להבין, אם אתה מרגיש שם רגש שלילי כלשהו, אם עוברות לך מחשבות שליליות בראש, אל תילחמו איתם, כי זה לא יעזור. אתה, לא יכול לה... אתה יכול להסיח את הדעת למשהו אחר, אז זה הכוונה, שאני אבחר האם להתייחס אליהם או לא, האם להאמין להם או לא. תנסו לייחס את המחשבות שלכם לישות. תחשבו איזה נודניק בא מדבר איתכם עכשיו. יעקב, מה אתה אומר? אולי נעשה שטויות. אל תתייחס אליו, זה ההוא. בסדר? אז לא להילחם איתו, עזוב אותי כבר, חלאס. לא, כי הוא ידבק אליך יותר. פשוט תלמד להסיח את הדעת או להתייחס אליו בהתאם. שאלה שלישית, משפט שלישי. זה, זה מה שזה. שנייה, חכו עד הסוף. זה, זה מה שזה. תקבל את זה, תלמד את זה, תגדל מזה. זה פחות משנה, שימו לב טוב, מה עשית, אלא יותר חשוב מה אתה הולך לעשות מעכשיו והלאה. עוד פעם, זה מה שזה, מה הכוונה? יש דבר, דברים בחיים? סל אבי, אומרים בצרפתית, זה החיים, אבאלה. זה המצב, אין מה לעשות. זה המצב. זו הישיבה שאתה נמצא בה. נכון, עשו לך ככה, אמרו לך ככה. נכון, אני מסכים איתך. זה זה מה שזה. יופי. מה אני אעשה עם זה? א', אמרתי, תקבל את זה, תקבל. חלאס, זה קרה כבר, קרה. תקבל. דבר שני, תלמד מזה, בוא, קיבלת שיעור פה בחינם. תגדל מזה, זאת אומרת, לא רק שאני לומד ממה שקרה, אני <מח> גדל מזה. יופי, נהדר. וזה פחות משנה מה עשית, לא שזה לא משנה לגמרי, אבל זה פחות משנה מה עשית, הרבה יותר חשוב, מה אתה הולך לעשות, אתה הולך לעשות מעכשיו והלאה. בסדר? אז קרה מה שקרה, זה זה מה שזה, אני אלמד מזה, אני אקבל את זה, אני אגדל מזה. ואני לא מתחיל להרביץ לעצמי על מה שהיה, כי הרבה יותר חשוב זה מה אני הולך לעשות מעכשיו והלאה. בסדר? תתחיל להשתנות. אה, לא על מה שהיה ומה שיהיה, לא, לא, לא. להתקדם. תקבל את מה שהיה. כי אם אנחנו נתחזק קצת באמונה, נבין שזה היה רצון הקדוש ברוך הוא. למה? אני לא, אתה יודע, מסתובב בעולמות העליונים, כן? אבל תאר לך, היית שומע עכשיו מבזק חדשות מהשמיים. מה מכריזים עכשיו בשמיים? לכאורה הייתי... בחירות בארצות הברית, אמצע קדנציה, לא יודע מה, אה, במקום גובה אריות, יש איזה... שוברים את הכלים, לא יודע, כל מיני כאלה, ש, אתה שומע כל מיני מיליציות בתוך שכם, שמ, לא, לא יודע, על מה מכריזים השמיים? על, על ביבי נתניהו, על, על, על מר... מי? מה, מה מכריזים בשמיים? אתה יכול להגיד לי? אני אגיד לכם. אז הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שאין אדם... נוקף אצבע מלמטה, אם לא מכריזים, מלמעלה. זאת אומרת, לפני שאתה מקבל איזה מכה, באצבע קטנה, באצבע הקטנה של הרגל, תמיד אני אומר, בשביל מה יש את האצבע קטנה ברגל, אתם יודעים? אני אגיד לכם, לבדוק האם הרהיטים במקום או לא. זה התזה שלי. אוקיי, אולי זה לא הכי מדעי, אבל אני זוכר שהתהלכתי פעם אחת בביתי יחף, בעוונותיי, בסדר, חטאתי, ביתי, פשעתי, והיה טלפון. ואחד הילדים צועק לי, אבא, יש לך טלפון דחוף. ואני מתחיל לרוץ. טה-טה-טה-טה-טה-טה. אני מגיע לעבר הסלון. הייתי במרפסת, ואתה מבין שבסלון שלנו שולחן, כל רגל-רגל. ואני תוך כדי ריצה, עם המטרה שלי להגיע לטלפון, ועם האצבע הקטנה, נכון? יופי. למה התעצבנתי? אני אגיד לכם. כי לא שמעתי את הבת קול. תבינו, שמכרזת, אין אדם נוקף אצבע מלמטה. אין מצב שאתה מקבל מכה קטנה באצבע, אם לא מכריזים על זה למעלה. עכשיו, מה זה הדבר הזה? מה זה, מה זה מכריזים מלמעלה? אני, אתה יודע, אני עובד בכל מיני מקומות, יש לי מערכת כריזה כדי להודיע משהו. עכשיו, מה מכריזים? מכריזים, אה, לא יודע מה, דברים חשובים. הגיע מישהו חשוב לבניין, נא לצאת לקבל אותו, שחס ושלום דברים חמורים, נא לפנות את הבניין, קורה כך וכך, נכון? זה מערכת כריזה, זה לא... זה לא ה במקווה, כאילו, מה אתה אומר? קיבל מקווה... מה אתה אומר, קיבל מכבי בעט בקטנה? וואו, נכון? זה לא עובד ככה. אז נו, אז הייתי מצפה שמכריזים, לא תגידי מכריזים, בשוק, מכריזים ב... בבע... סתם, בתלמוד תורה, הילדים מדברים על זה, כי הוא קיבל... מכריזים בשמיים, כי תחשבו מה הולך, אני לא יודע מה הולך שם למעלה, אבל מן הסטנט זה דברים חשובים, אוקיי? ופתאום כרוז, מושיקו! או בואו נדבר על במקרה שלי, פנגר הולך לקבל מכה באצבע הקטנה. וכולם הלכים, <coughs> סתם, חס ושלום נגיד. ואני למטה, אה, לס! הבנתם? אז למה התעצבנתי? כי לא שמעתי את הכרוז. אז בואו נבין, זה זה מה שזה, בסדר? תקבל את זה. קיבלת מכבי עצמה קטנה, והמכבי עצמה קטנה זה רק בשעל, יקיריי. ככה זה כל דבר שקורה לנו. תקבלו את זה, תלמדו מזה, תגדלו מזה. אמרתי לכם, מה שהרבה יותר חשוב, זה לא מה שעשיתם, זה מה שאתם מחליטים לעשות מעכשיו והלאה. משפט רביעי. תפסיקו להרביץ לעצמכם. מה? תפסיקו להרביץ לעצמכם. יש מושג שנקרא יצרה עם שטריימל קוראים לזה, אתה מכיר את זה? איפה אנחנו כל כך ביקורתיים כלפי עצמנו? איפה אנחנו כל כך שיפוטיים כלפי עצמנו? עכשיו, אני לא אומר, אם זה מביא אותנו לעשייה פורה, דוחף אותנו קדימה, באמת אנחנו עובדים את השם בשמחה, אין בעיה, תעשה את זה. אבל ברוב, רוב המקרים, וכמעט תמיד, זה לא ככה. זה מוריד לנו את המצב רוח, זה מוציא לנו את החשק, זה מחליש אותנו. כי אתה רואה שאתה לא מצליח? תפסיקו להרביץ לעצמכם, עוד לא סיימתי. למה תפסיקו להרביץ לעצמכם? כי בואו נגדיר את עצמנו מפרויקט בנייה. יש היום גורדי שחקים, גורדי שחקים. עכשיו, אתה מבין לבד שגורד שחקים לא נבנה ברגע, נכון? הוא תהליך. יופי, אתה תהליך. את תהליך, גם אני תהליך. אנחנו לא נבנים ברגע אחד, אז תן לעצמך את ההזדמנות להיבנות. אל תרביץ לעצמך. כי אם הפועלים צריכים להתעצבן, נו, אתה רואה, הבניין לא גדל ברגע, מה קורה איתו? שנייה. חמוד של אתה גורד שחקים. אתה תגיע גבוה, אבל לאט-לאט, לבנה אחרי לבנה, קומה אחרי קומה, לא ברגע אחד. אז תזכיר לעצמך, אל תרביץ לעצמך. אתה פרויקט בניין, אתה גורד שחקים, שנבנה לא ביום אחד, כידוע על רומא, אלא הכל בתהליך. אבל זה רק המשפט הרביעי. מה ששת המשפטים האחרים? כל זה ועוד, הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו עומדים עשרה משפטים. כאילו, לא משהו קריטי, אתה יודע, לא עשרת הדיברות, להבדיל להבדיל, וגם לא עשרה מאמרות, אלא עשרה משפטים שליקטתי לעצמי ככה, וכדי שנוכל להפיק מהם תועלת, שכל אחד מאיתנו ייקח משהו לתשומת ליבו. משפט ראשון היה, שמה שחשוב באמת זה לא מה שאתה אומר לאחרים, אלא זה מה שאתה לוחש לעצמך בראש. מנהלות ערים ומודעים לדבר הזה. משפט שני היה, שהמטרה היא לא להיפטר מהמחשבות או הרגשות השלילים, כי זה בלתי אפשרי. אלא זה לשנות את מה שאני, איך שאני מתייחס אליהם, בסדר? מה אני, מה אני עושה בעקבות המחשבות האלה? תנסו להבין את ההבדל הדק הזה. זה הבדל דק, אבל קריטי, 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 שמי שיצליח לגעת בנקודה הזאת, החיים משתנים. כי ברוב הפעמים אני כאילו נמשך, אתה יודע, זה כמו איזשהו זרם של נחל עוצמתי, שאתה נכנס אליו, אתה לא יכול לעצור, כאילו, המחשבה אומרת לי משהו, אז אני עושה מה שהיא אומרת. המחשבה אומרת לי משהו, אז אני מאמין לה. לא, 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 לא. המחשבה זה חלק נפרד. זה מישהו אחר מבחינתי? זה משפט שרץ לי מול העיניים כרגע? אני יכול להתייחס אליו, אני יכול לא להתייחס אליו. זה כמו שאני מדבר איתכם עכשיו. צריך להגיד, שמע, אני מסכים איתו, לא מסכים איתו? אתה לא חייב להסכים? אל תב-תהיה סקפטי מצידי. אז ככה גם תהיה אותו דבר סקפטי לגבי המחשבות שלך, בלי לפגוע בך. זה לא שכל מחשבה שלנו זה כאילו, או-הו, oh, oh, נבואה משמיים, ממש לא. אני להפך, רוצה לשים סימן שאלה ולא סימן קריאה, ולכן אני יכול לבחור מה אני עושה במח להעלים אותם, כי זה כמעט בלתי אפשרי. הדבר השלישי, אמרנו, שזה מה שזה, יקירה, יקרה מה שקרה, אני רוצה לקבל את זה, אני רוצה ללמוד מזה, ואני רוצה לגדול מזה. ואמרנו שהרבה יותר חשוב מה שאנחנו, ממה שעשינו, מה שאנחנו עומדים לעשות, בסדר? ועל זה להתמקד, תכל'ס, מה אתה עושה עכשיו? לא, מה עשו לי, מה עשיתי, וכן הלאה. תפסיק להרביץ את עצמך, זה היה המשפט הרביעי, כדי להבין שאנחנו פרויקט בניין. אנחנו גורד שחקים בעזרת השם, אבל תביא, לוקח זמן לבנות כזה דבר, ועוד קומה ועוד קומה, בסדר גמור. לכן זה תהליך, אתה לא עכשיו מוצר מוגמר, לא משנה בין כמה אתה, אנחנו בתהליך, כל עוד לא אנחנו פה, כל זמן שהנר דולק, אפשר עוד לתקן. והדבר החמישי, בואו נגדיר את זה ככה, קצת נעבור לבן אדם לחברו. כל בן אדם שאתם רואים, יש לו סיפור. מאחורי כל אדם יש סיפור. ולכן יש סיבה ללמה הם עושים מה שהם עושים. לכן תחשבו על זה. תכבדו אותם ותלמדו להעריך אותם באשר מי שהם. <קקק> עוד פעם, מאחורי כל בן אדם יש סיפור. כל בן אדם שאתם רואים, גם בן אדם שאתם לא רואים, אבל תחשבו גם על הילדים שלכם, גם לאשתך, על בעלך, על אנשים ברחוב, על לא יודע מה, בחור אצלך בישיבה, אה, עובד שלך, בוס שלך, לא, לא משנה, לא משנה, לא משנה, לכל בן אדם. יש לו סיפור. ובעקבות הסיפור הזה, הוא מתנהג איך שהוא מתנהג, בסדר? יש סיבה, כמו שחז"ל אומרים, שאל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. זאת אומרת, אם תנסה לדמיין אפילו מה הוא עבר היום, או השבוע, או החודש, או השנה, אולי תראה את אותו אדם, אבל אחרת לגמרי, בסדר? ולכן אני רוצה, אדרבה, לכבד אותו, ולחשוב על זה, ולקבל אותו באשר מי ולכן, כל אחד הוא מי איך אמר לי, שלחו לי את זה <laughs> בשם... המשורר, המשוררת רחילי ראובן, העוז, הבמאי שלנו, מצד אחר שלח לי את זה, שתהיה מי שאתה, אתה יודע למה? כי השאר דפוסים. חמוד, לא. תהיה מי שאתה, כי השאר דפוסים. אבל הרעיון העיקרי מבחינתנו זה שמאחורי כל בן אדם יש סיפור, והסיפור אותו, מביא אותו למה שהוא בעצם היום, ולכן זה למשפט החמישי, משפט השישי, זה אל תתחרטו. על שיהייתם אנשים טובים לאנשים פחות טובים, מה שנקרא. כי המעשים שלכם מעידים עליכם. והמעשים שלהם מעידים עלי, עליהם. אני לא בא לשפוט אחרים. רק אומר לפעמים את האחרת חבל, אתה מבין? חבל שאני הייתי בסדר עם הבן אדם, או היית מה עשה לי. מה זה קשור? אתה תהיה בן אדם טוב, כי זה מעיד עליך מי אתה או מי את. זה שהשני מתנהג אחרת, זה מעיד עליו. זה לא קשור אליך. כי לפעמים את מנסה להיות תלמידה טובה, והמורה, או המנהל, לא אני... משנה. אנשים מתנהגים עליהם בצורה, לפעמים... לפעמים זה יכול להיות שהוא מישהו במסגרת החינוכית, או מישהו במסגרת של העבודה, או מישהו בבית, לא משנה מה. אתם תהיו אנשים טובים. כי המעשים שלכם מעידים עליכם. זה התעודת זהות שלכם. לא משנים אותה. כי זה, יהיה רצון שככה להמשיך להתנהג בלי קשר לאף אחד. וההתנהגות של אחרים, זה התעודת זהות שלהם. זה מעיד עליהם. אז הרי התחרטו שהייתם אנשים טובים, לאנשים שאולי קצת פחות. דבר שביעי, תלמדו לסמוך על המסע. תלמדו לסמוך על המסע, מסע של החיים של כל אחד מאיתנו, כי גם אם אתם לא מבינים אותו, פעמים שהדבר שאתה מעולם לא רצית או לא ציפית לו, זה הדבר שאתה הכי צריך לו. עוד פעם, כל אחד מאיתנו במסע של חיים, עליות וירידות, הפתעות ותכנונים, אז תדע לך... שתלמד לסמוך על המסע, זה דיברנו אתמול, את הדברי ישראל, כאשר הוא מביא את הברכה, שע... ועשה לי, כל צורכי, אני אומר לך בקדוש ברוך בבוקר, שעשה לי כל צורכי, המכין מצעדי גבר, שכל צעד שלי מתוכנן מלמעלה, אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אם לא מכריזים מלמעלה, אמרנו מקודם. אז לדעת, יש מסע שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו, וזה מסע של חיים שאנחנו צריכים ללמוד ממנו, ולכן אולי המסע הזה הוא לא מה שרצינו, מה שנקרא, אבל בהכרח... מה שאנחנו צריכים, ולא תמיד נראה את זה ישר. סופר על החתם סופר, שהוא למד שנתיים בישיבה, אני את המקום המדויק, הוא הולך ללמוד אצל הרב מיכאל שער, זצל במינץ, למד שמה שנתיים, והוא בינתיים לן בבית של אחד העשירים המקומיים, איזה... היה בצרפת, ו... סליחה במינץ, והיה שם בחור צרפתי, סטודנט צרפתי, שישן גם הוא בבית הזה, ואתה יודע, שנתיים הוא היה יחד עם החתם סופר, הסטודנט הצרפתי, לא יהודי, אבל אתה יודע, בכל זאת הם נפגשים, שלום שלום, וכן הלאה, ובסוף השנתיים האלה החתם סופר חוזר לישיבתו, וזמן חולף ועוברים 35 שנה. גם פה 35 שנה, נפוליאון הצרפתי מתחיל לכבוש את אירופה, מגיע לאוסטריה, וכמובן, מלחמה שהאוסטרים משיבים שערה, הרבה מאוד הרוגים, צרפתים ואוסטרים, והיו שני יהודים, שפשוט לקחו את הנשק מההרוגים, שני הצדדים, והחליטו למכור את זה. ובשלב מסוים קצת הסתכסכו שני היהודים, שני הסוחרים הללו, והם הגיעו לדין תורה אצל החתם סופר, בגין מכירת או אספקת הנשק הזה, והחתם סופר פסק לטובת אחד מהסוחרים, כאשר הסוחר השני, שיצא מפסיד בדין תורה, כל כך התמרמר, שלח להלשין אצל הצרפתים, שהרב היהודי ידע על מכירת נשק אוסטרי, סליחה, הצרפתי לאוסטרים, זאת אומרת הוא משתף פעולה עם האוסטרים כנגד הצרפתים, ותפסו, כמה שזה היה אז, הם שלטו על חלק מאוס, מאוסטריה, תפסו תחתם סופר, שם אותו בכלא, והחליטו לדון אותו בו במקום לעונש מוות. הוא אמר שכל הקהילה באוסטריה, תפילות, בקשות, ואז החתם סופר מובל למשפט. כשהוא מגיע למשפט, השופט מסתכל עליו, הוא אומר לו, בשפה שלנו, די! אתה מזהה אותי? החתם סופר כאילו, אתה יודע, אה, לא? הוא אה, לא. אומר לו, ג'ימפל מואיז, טורונטו, לא יודע, סתם אני מציע עכשיו, כן? כאילו, אני זה ה... אתה זוכר? הסטודנט הצפרתי? מה התברר? שזה היה הסטודנט הצרפתי שלפני 35 שנה, כאשר הוא היה שנתיים במינץ, אז זה היה השותף שלו שם ממש ככה לדירה. אז הוא אמר, תראה מה זה בורא עולם, כמו שהוא שחרר אותו, הוא פסק שזה דין תורה, וזה לא קשור בכלל לסיוע לאחד הצדדים, זאת אומרת, ההוא סידר את זה על פי מערכת המשפט שיהיה נכון, ובאמת שחררו את החתם סופר, והיה סוף טוב, הכל טוב. לכן הוא אומר, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. וראית את אחוריי, זאת אומרת, אתה תוכל לראות לפעמים למה הקדוש ברוך הוא עשה מה שהוא עשה. אז וראית את אחוריי, אבל אופניי לא יראו. אתה לא תבין בהתחלה למה זה קורה לי. אז אתה צריך לסמוך על המסע. סמוך שבורא עולם יודע בדיוק מה שאתה צריך, מתי שאתה צריך. ולכן, אדרבה, לפי מה שאתה לא רוצה, מה שלא תכננת, זה מה שאתה צריך. רק קח את זה ותגדל מזה. אחרי למשפט השמיני. בוא לא נתחיל את היום עם חתיכות שבורות מהאתמול. למה? כי היום זה היום הראשון להמשך חייך. די. מה הכוונה? עוד פעם, אל תתחילו את היום עם חתיכות שבורות מאתמול. לפעמים, אתה רואה, אנחנו איזשהו כוח אנרציה, אנחנו סוחבים את הצרות, את התסכולים, את הפשלות, מאתמול להיום. ואז אנחנו מתחילים את היום עייפים. אתה מכיר את זה? עכשיו, זה לא קשור לגיל, סליחה שאני אומר את זה. יש אנשים בני שמונים, בועטים, בועטים! הכל בסדר. ויש אנשים בני שמונה, אתה מכיר? מה זה אנשים? אתה רואה ילדים בני שמונה, אין לי כוח לחיות. זהו, אני עייף. אני עשיתי את שלי. אתה מכיר את, <laughs> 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 את הילדים האלה? מה קרה? כאילו, אתה מבין? מסכן, איזה עול יש, צריך ללכת לתלמוד תורה. באמת, לא פשוט, לא פשוט. כל יום, מה? כל יום. <laughs> בסדר? זה לא קשור לגיל, אבל זה אחת הסיבות למה אתה ככה מרגיש שאתה מביא את החתיכות השבורות, במרכאות, שאריות מאתמול להיום. ואתה לא מביא את החלקים הטובים של אתמול, את ההתלהבות של אתמול, את ההצלחות של אתמול. בדרך כלל אתה מביא את כל הבררה מה שנקרא, של אתמול להיום, ואז ההרגשה היא בהתאם, כי אתה מתחיל במינוס. לא. תקשיבו טוב, היום זה היום הראשון. לתחילת. המשך חיינו, בסדר? אני מתחיל התחלה חדשה, וזו נקודה מאוד חשובה, ודיברנו על זה באחד השיעורים. השאלה היא איך אני מגדיר את החיים שלי. האם אני מגדיר את זה עכשיו כ... חס ושלום, לא אני אישית, אבל כסוף החיים או תחילת החיים? מה אתה אומר לעצמך? האם עכשיו זה התוכנית האחרונה? די, עשינו מספיק. או התוכנית הראשונה, לקראת... לא יודע, איך אתה מגדיר את זה? ואיך שתגדירו את זה, ככה אתם תרגישו הרי, בסדר? אז לא להביא חתיכות שבועות מאתמול. להיום, כי אנחנו צריכים להתחיל את ההתחלה החדשה, בנקודה הנוספת, הלפני האחרונה, זה... בואו נגדיר את זה ככה, שאושר אמיתי זה לשחרר איך, את איך שציפיתם שאכן צריכים להיות, כרגע, וללמוד לקבל אותם איך שהם. אתם רוצים באמת מאושרים? תפסיקו לחיות איך היה אמור להיות, איך אשתי האמורה הייתה להתנהג אליי. איך בעלי חיים אמורים, ל... לא יודע, להתנהג, לקנות, לעשות. איך הילדים היו אמורים להתחנך. זה יפה מאוד, זה יפה מאוד. זה... כל אחד מאיתנו יש תכנונים, באמת, אם היו שואלים אותנו, היינו מעצבים את החיים קצת אחרת. אבל לכאורה, לכאורה, אני אומר את זה בצד בשל מגיחוך, אבל יש מחלוקת בינינו לבין בורא עולם. בורא עולם חשב אחרת, והמציאות שוב מתגלגלה אחרת. אז אם אנחנו רוצים להיות מאושרים, זה נא לוותר כרגע. על איך שהחיים היו אמורים להיות. אין לי שום בעיה שתתפללו, אין לי שום בעיה שנעשה מעשים כדי לשפר את המצב, אבל בינתיים, עושר אמיתי זה לשחרר איך שהיה אמור להיות, ולהתחיל לאהוב את איך שזה. כרגע, אין לי שום בעיה, שוב אני אומר, אני אתפלל בעזרת השם, אני מאמין שישועת השם כהרף עין, ובורא עולם יכול ברגע אחד לשנות הכל, הכל, אבל עד שהוא ישנה, למה לסבול? מה העניין? אתה מבין, אני יודע שאני צריך לחכות בתור, אבל זה גם חלק מהמבחן שבו אולם בוחן אותי, האם אני רציני או לא. אל תצפו שהכול יהיה לחלק לא משנה מה. להפך, כל ההתחלות קשות. וזה מבחן עבורך כמה אתה באמת רוצה את זה. אמרתי לכם פעם את המשל למה הדבר דומה שהיה פעם איזשהו אה, רופא שיניים, שבשלב מסוים אומר לאחד המטופלים שלו, תן כמה צעקות כאב רציניות. כאילו, בואו! כאלה. הוא אומר לא לו מטופל, למה דווקא הטיפול לא כזה כואב? הוא אומר לו, הרופא שיני פשוט מאוד, יש לי חדר המתנה מלא, ובארבע יש לי מנחה. אז אתה יודע, תן כמה צעקות שהתנדפו לי פה החבר'ה. יפה מאוד, אני שואל אתכם, מי יתנדף ומי יישאר? מי ילך ומי יחכה? מה אתם אומרים? אני אגיד לכם, מי שכואב לו יישאר. מי שאתה יודע, לא חייב, ילך. יופי. אותו דבר הקשיים של החיים. הקשיים של החיים נועדו לא כדי לייאש אותנו, לשבור אותנו, אלא לבדוק האם אתם באמת רוצים, האם באמת כואב לכם, מה שנקרא, ואתם מאוד רוצים, או שאתם נגררים. טוב, בואו ננסה. אין לנסות, לנס... ננסות זה נחמד, אין בעיה. אבל אם אתה באמת רוצה, אתה חייב שמבפנים יבער לך רצון. אני הולך כנגד כל הסיכויים, ובינתיים, כל עוד הדברים לא מסתדרים כמו שאני רוצה, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה לעבוד את השם בשמחה. אז אושר זה לשחרר איך הדברים היו אמורים להיות, ולהתחיל לקבל אותם ולאהוב איך שהם כרגע, עד שישתנו. דבר אחרון חביב, זה... בואו נגדיר את זה, שאתה לא יכול לשנות את המצב. כשאתה לא יכול לשנות את המצב, אתה נאלץ לשנות את עצמך. ואז הכל משתנה. עוד פעם, כשאתה לא יכול לשנות את המצב, קצת מתכתב עם מה שאמרנו מקודם, כשאתה לא יכול לשנות את המצב, זה מאלץ אותך להשתנות. ואז הכל ישתנה. הבנתם? כשמשהו, אתה לא מצליח לשנות אותו, אלוקים מסמן לך, אז אתה צריך להשתנות, ואם אתה תשתנה, אז הכל ישתנה, והוא נותן לנו כבר איזשהו בונוס, טיפי אחרון. באותם זמנים כתבתי לעצמי שאתה לא רוצה להיות חיובי. לפעמים לא בא לך, יאללה, משפטים, איך להיות לא בא לי כלום. לא בא להיות נחמד לאנשים, לא אכפת לי להיות חיובי. חלאס, לא בא לי. תדעו לכם, דווקא בזמן שאתם הכי פחות רוצים להיות חיוביים, כלפי עצמכם, אולי כלפי אחרים, זה הזמן שהחיוביות נצרכת הכי הרבה. זה הזמן שהחיוביות... תשנה הכי הרבה. אז קחו את זה לחיים, כטיפ אחרון. שאם אתם עכשיו נמצאים באיזשהו קונפליקט זוגי, אישי, לא משנה מה, ולא בא לך להיות נחמד, כן? לא בא להיות חיובי, לא בא לי כלום. דווקא אז, בלי לחץ, אבל דווקא אז, החיוביות שלך הכי נצרכת. לא סתם חז"ל אמרו שלפום צערה אגרא. הוא לא מחלק שכר בחינם. דווקא ברגעים הכי קשים, השכר הכי גבוה. כי דווקא אז המעשים הנכונים, במקרה שלנו כרגע יהיה, החיוביות כלפי עצמנו, כלפי אחרים, הכי נצרכת והכי חשובה. שוב אני חוזר, תזכרו, אם אתה לא יכול לשנות את המצב, אתה נאלץ להשתנות. ואם אתה תשתנה, הכל ישתנה. עד כאן היום. תודה רבה למוטי קופר, הטכנאי, מאיר לבוביץ' של הדיגיטל, מי שאיתנו בווידאו, תשארו כי יש לנו אורח מעניין, ומי שלא נתראה ונשתמע, תוכנית הבאה. כל טוב להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי אופיר מאז ועד עולם, תמיד היה קשור למוזיקה, אם זה פסנתר, גיטרה, לשיר. אבל בשלב מסוים, אתה יודע, אתה רוצה להפוך את זה למשהו יותר ממוסד, אתה רוצה לכתוב בעצמך, שירים שלך, בוא נראה קצת על מסע של בן אדם, לראות איך אפשר להוציא מהכוח אל הפועל פוטנציאל, וגם כישרון, שיש אולי בכל אחד מאיתנו, שאלה איזה. בואי טוב, אופיר, משהו לך. טוב? תספר לי קצת על אופיר. מה? איפה גדלת? איפה באת אז אני גדלתי בבאר שבע. גדלתי בבית דתי. בית דתי, יחסית פתוח, פתוח ליברלי כזה. ומאז ומתמיד מוזיקה זה היה משהו מרכזי. מה, גדלת פתאום, אתה מרגיש שיש לך כישרון? איך זה עובד הדבר הזה? כן, זה בא מהבית, כאילו, אבא שלי היה זמר, והמוזיקה תמיד הייתה בבית, וזה, גדלתי לתוך הדבר הזה. סתם, אבא זמר זה מלחיץ? זאת אומרת, הוא אומר לך, אתה יודע, היה לו אופיר את השיר, ואתה כאילו, רגע, אבא. שאתה אהבת את זה, זה כאילו היה טוב. אז זהו, זה טוב שאתה שואל את זה, כי כשהייתי קטן, אז ממש הייתי מאוד ברישן, מאוד מופנם כזה. המוזיקה, תמיד אהבתי לשיר, אבל כשהייתי מבקשים ממני לשיר, הייתי מתבייש כזה. ועם הזמן גדלתי, גדלתי עם המוזיקה, הייתי שר, אתה יודע, כילד בטקסים ודברים כאלו. לאט לאט צברתי ביטחון עם עצמי. אוקיי. Okay. ובאמת... עכשיו זה פשוט... הדרך להתגבר על, על פחדים, אבל פשוט לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם עד שאתה כבר, יאללה, זה כן, קל. כן, לגמרי, לגמרי. אוקיי. Okay. אז באמת עשיתי דרך עם... כאילו, צברתי ביטחון לאט לאט, ו... ורציתי שזה יהיה קצת יותר מקצועי, והגעתי לגיל שרוצה לנסות דברים חדשים. אני בכלל, אני אחד כזה שאוהב לנסות, לטעום מכל okay. דברים. לא מפחד להיכשל. Uh, תמיד מפחיד, אבל אני, אני מעדיף uh, לנסות. אוקיי. Mm -hmm, okay. uh, אז אני זוכר שבאמת uh, באיזשהו, באיזשהו, בעוד גיל 15, uh, 15-16, uh, נפתח, אמרתי, רציתי לשנות קצת, לשנות uh, <laughs> אולי קצת... Uh, ננסו דברים חדשים, והלכתי, ואני זוכר שנכנסתי ללהקת נוער כזאת. חמוד. בתור מה? נגענו זמר? זמר, אוקיי. זמר, גם קצת ניגנתי, להקת נוער שמעורבת, בנים, בנות כזה, ושם כאילו אני זוכר שנפתחתי לעולם שלא הכרתי כל כך, וכאילו התלהבתי מזה אפילו. ושם באמת היינו מופיעים ושרים, הייתי עושה את מה שאני אוהב, היינו שירים ומופיעים המון בארץ. בפני מי? ואפילו גם בחו"ל. Oh, wow. בפני, אה, וואו. בפני ארי, בפני כל מיני אה, אנשים שמזמינים, גם אה, אה, זו הייתה העיר, זו הייתה הלהקה הראשית של העיר באר שבע, אז okay, כאילו היינו wow. מופיעים הרבה בבאר שבע וגם מחוץ לעיר וגם בחו"ל אפילו, <ש> אצלנו לא הופיע. ושם באמת הבטחתי לעולם שלא הכרתי, וקצת mm -hmm. חצינו גבולות. Mm -hmm. אה, לא קיצוני מדי, אבל אה, זה קרה קצת. ואני זוכר שבסוף אה, אה, י"ב כזה, אה, אתה יודע, זה שלב כזה שאתה אומר, מה עושים עכשיו? כאילו, זהו, סיימנו okay. ללמוד, ועכשיו אה, הצבא, הישיבה, לא חשבתי בכלל על הדברים האלו, ופתאום הבנתי ש... אני נהנה, אבל יש לי משהו שחסר בי, וזה גם התבטא במוזיקה, התבטא במוזיקה mm. כי המוזיקה שלי, חיפשתי בה שיהיה בה איזשהו משהו אה, מיוחד, תוכן מיוחד, mm -hmm. ולא מצאתי את זה כשהייתי, והיה לי חסר משהו בלב, ואני אחד כזה שקשה לי, אני חייב שיהיה משמעות במה שאני עושה. אוקיי, okay, יפה. אמן בנשמה כזה. כן, ממש. Okay, בסוף עומק. אוקיי, okay, okay. ואין. ורציתי, היה לי רצון להתקרב. לבורא עולם, אבל לא ידעתי איך. אני זוכר שזה היה רגע שאמרתי לעצמי, טוב, אופיר, או שאתה עכשיו, אתה צריך לבחור לך דרך, או שאתה עושה, או שאתה הולך בדרך הזאת, או בדרך השנייה. ממש okay. אמרתי את זה לעצמי, כי הרגשתי שללכת של... על שני הכיוונים mm -hmm. זה לא, לא הולך. Okay. ובאמת, אמרתי, טוב, אני, אני, אני באמת עכשיו רוצה להתקרב יותר. וואו. Wow. ולא ידעתי איך כל כך. אז אני זוכר שאמרו לי, תשמע, צריך ללכת לישיבה וזה, ואמרתי, אני זוכר שהלכתי לבדוק ישיבה, הסתכלתי, פתחתי את הבית מדרש, הסתכלתי, את כולם לומדים. אמרתי, אני לא הולך להיות <laughs> פה. אין סיכוי, לא, יותר מדי בשבילי. והייתי ממש, כאילו, רציתי להתחזק בדרך שלי כזה, mm -hmm. אני גם קשה לי מחויבות, אני... אוקיי. Okay. ואני זוכר שהייתה לי שיחה טובה עם חבר, לפני, ממש לפני, בחופש הגדול של י"ב. הוא אמר לי, תשמע, תנסה, מה אכפת לך, מקסימום, תעזוב, הכל... וכשהוא אמר לי את זה נרגעתי, הוא אמר טוב, אני ננסה. זה גם דרך טובה, זאת אומרת, אתה מפחד ממשהו, אתה אומר, בוא נתאם אותו שבוע-שבועיים, טוב-טוב, לא טוב, הביתה. כן, מנסים, ומקסימום, אפשר תמיד לעזוב. ובאמת, הלכתי, נרשמתי לישיבה, הייתי בישיבה בשדרות, ושם הכרתי עולם חדש. וואו. מעבר ללימוד התורה, שכל כך התחברתי אליו, ואהבתי אותו, זה יותר השיחות, פתאום הנשמה יכולה לדבר. Mm -hmm. הנפש, אפשר לדבר עם הנפש. הנפש, יש לה מענה, לשאלות, לרצונות. פתאום הבנתי שאפשר לשבת עם חבר שלך ו ולדבר שיחה, כאילו שיחה, שיחת עומק, לא רק מה קורה, הכל טוב, מה איתך. Mm -hmm. ופתאום הבנתי שאפשר לעשות את זה, אפשר לדבר שיחה טובה עם רבים. עם... והכי הכי זה, זה משהו שאני לוקח את זה עד היום בעצם, שלדבר עם, עם בריאו עולם בעצם, ש... בצורה הכי פתוחה שיש, מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, וואו. פשוט לדבר איתו, לבקש ממנו, תמיד, mm. וזה משהו שחיזק בי כל כך את ה... התחזקתי כל כך בדבר הזה. מדהים. ו... זה השפיע לך גם על היצירה, על המוזיקה? כן, בטח, אז באמת אחרי זה התגייסתי ואחרי הגיוס חזרתי לישיבה לעוד שנתיים, ובשנתיים האלו עשיתי, התחלתי להקליט את החומרים שלי, כתבתי עוד וסקיצות והתחלתי לעבוד על הארבום שאני עובד עליו עד היום <laughs> <laughs> ו... כן, התחלתי להקליט את השיער הראשון שלי, שזאת החוויה, שזה היה עד... אז אצל נדב ביטון אתה גם כותב, גם מלחין? כן, אני כותב, מלחין, והיום אני גם אפילו מאבד את השירים שלי. כן, ממש אני אוהב להיות מעורב. איך נולד שיר, איך זה עובד? וואו, זו שאלה שהרבה שואלים אותה. אני לא יודע, אני אגיד לך את האמת, זה באמת משהו שאני, לפעמים זה קורה לי. בשיר האחרון שכתבתי, אמרתי, וואו, כאילו, איך זה קרה, השם? וואו. זה דברים שאני לא... לפעמים אתה במחרח את עצמך, אין mm -hmm. מה לעשות. אבל לפעמים כאילו אתה מרגיש שזה זה. ש... שזה בא עם ה... למשל השיר שאני עוד מעט אשאיר, זה שיר שהמנגינה שלו הייתה תקועה לי בראש. מעניין. ולא מצאתי את המילים, אין <אח> לי סיטיב, את עצמי, ולא, לא. ואז פשוט ישבתי איזה יום, לילה אחד על הפסנתר, בגופן שלי, ויצאו לי המילים. ככה... <אח> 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 באמת במהירות יחסית. זה היה בעקבות משהו שעברת או משהו שחווית? זאת אומרת, איך... או שסתם. אה... אולי ובלום, מה שנקרא. קודם כל, כל מה שאני כותב, אז זה בדיוק מתחבר למה שאני עברתי ועובר עד היום. זה... אני קורא לזה שאני שר, אז כשאני שר את השירים שלי, אז אני... זה שמש לי מדברת. הכל יוצא החוץ, ושם זה... אני מרגיש הכי בטוח והכי אמיתי שיש. איזה כיף. וכמובן, כל שיר זה... זה בדיוק, זה דברים שעברתי וחוויתי ואני חווה לא תמיד אני מספר את זה, גם בהופעות, אני מעדיף שהקהל יפרש את זה איך שהוא עוצר. אז תן לי להבין, אבל אני רוצה לדעת מה מעמד מאחורי הקלעים. השיר הוא נקרא היום, נכון? השיר האחרון שיצא, כן. זה מה שאתה חושב להשאיר לנו. נכון. מה זה השיר הזה? מה מעמד מאחורי הקלעים? איך הוא נולד? אז השיר הזה זה שיר... אני חושב שזו תזכורת לכל בן אדם ולעצמי לפחות. אנחנו הרבה פעמים רוצים לעשות איזשהו משהו, יש לנו חלומות, יש לנו דברים שאנחנו רואים, אנחנו נעשה, ואנחנו... אנחנו כל הזמן תוכים את זה. Okay. עוד יום, עוד יומיים, עוד חודש, חודשיים, חודש, שנה, שנתיים, ואנחנו מוצאים את עצמנו באותו מקום mm. המון זמן. בגלל הפחד הזה, החשש שיקרה משהו, שזה לא יהיה טוב, והיום זה... ממש כמו השם של השיר היום, cease. אני מחליט שאני... שם את המילים, היום אני יותר חזק מאתמול. -hmm. זאת אומרת שהיום אני מחליט, הבחירה היא בידיים שלנו, איך היום שלנו ייראה. והיום אני מחליט שאני הולך על זה ועושה את זה. קטרתי uh, את השיר הזה, יכול להיות שזה גם מתפר... מתקשר אולי קצת לקורונה, וקצת אחרי תקופה כזאת ש... אתה יודע, אני חושב שזו תקופה שכל אומן חווה אותה, אני חושב שהוא חווה אותה כל הזמן, אבל... Uh, תקופה שאתה אומר, טוב, ואתה מוציא שיר מוציא, וקשה, ויש חודש של הופעות, וחודשיים אחרי אין כלום, <חש> וזה מאוד קשה מנטלית, צריך מאוד להיות חזק. Uh, אבל... Uh, אז באמת, השיר הזה מדבר על, על הדבר הזה של היום אני מחליט ש... היום אני יותר חזק מאתמול. כן. אהבתי. טוב, בוא נשמע את היום. תן לי. <laughs> צעתי רחוק, הלכתי לים, ראיתי את הגלים ואת האור מתנפץ אל מול עיניי. ראיתי עולם, שמעתי צלילים שמנגנים את שירי, מנגנים לי את סיפור חיי. הלכתי ושבתי, באתי חשבתי, מתי הכאב יחלו? אני שאפול שוב על ברכיי. היום אני אחר, היום אני שונה, קצת יותר חזק מאתמול. מחכה שהרוח תשאוב שוב על פניי. היום אני יותר גדול, שר אליך, שר בקול. ומה שיהיה יהיה, אתה איתי. גם ביום וגם בליל אשיר לך את העל מתפלל כבל תחינתי לא חושש, רק מתאושש, שוב שאלות בראשי, והכל יגיע, יגיע בלי לשאול. היום אני שמח, היום אני שולח את תפילתי, את שירי. היום אני חזק, היום אני יכול. היום אני יותר גדול, נשאר אליך.

היום אני יותר גדול, שר אליך שר בכל, ומה שיהיה יהיה, אתה איתי. היום אני יותר גדול, ומה שיהיה יהיה, אתה איתי. גם ביום וגם בליל אשים לך את האל. את מנחתי מתפלל קבל את מנחתי וואו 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 מדהים שיר מדהים יפה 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 וואו אתה מאוד תודה אתה יודע תן לי איזשהו סיפור ש... לא יודע, הכי מרגש אותך, או קרה לך, אם זה בהופעות, אם זה דברים ש... זה סיפור שאתה הולך איתו? יש משהו כמוך? האמת שאני מספר קצת סיפורים שלך בהופעות. בסדר. בסדר, בכיף. סתם. לא, באמת. האמת שבהופעות, קודם כל יצא לי להופיע עם אישה ריבו עקיבא כמה פעמים. וזה מה... הופעות שממש ריגשו אותי, כי... ממש מתחבר לקהל הזה. Mm. Uh, מה שקרה לי בו, אני חושב, רגע שהוא בהופעה, שאני הכי... אני שר את השיר הזה בהופעות, וזה שיר שברוך השם הוא מאוד... הוא קליט כזה, וגם תראו אחר כך את הקליפ, צילמנו אותו במחנה יהודה, אנשים הצטרפו, שרו. ש... Uh, זה שיר שמדבר... אני חושב שהוא מדבר אליי הרבה הרבה אנשים, uh, ושאני שר את השיר הזה, uh, במיוחד עכשיו, ששרים אותו איתי, זה, איזה... כשאני שומע שאנשים שרים את, הש... את המילים האלו, זה לא יודע איך לתאר את ההרגשה שעוברת לי בגוף, אבל אני, תמיד אני אומר, כאילו, אני קודם כל עושה את זה בשבילי, ואם אנשים אחרים לוקחים מזה משהו, זה בשבילי, וואו, ההודעות שאנשים שולחים, שזה עשה להם, שינה להם <מקסים> את היום, ועשה להם דברים. מקסים. זה... זה עושות יום ראשון. תודה, אופיר. אופיר אלחייאני, תחפשו אותו, עוד תשמעו עליו, גם אם לא תחפשו אותו נראה לי, תשמעו עליו הרבה. אז בעזרת השם, יש לכם איזה משהו בוער בפנים, אז תעשו את זה כמובן לעצמכם, ואחרי זה, אתה יודע, אם אנשים אחרים ייהנו, זה כבר שווה. תראו איך לפעמים הנשמה, הנשמה צריכה משהו. אתה נעשה פה, נעשה שם, אבל עד שלא מגיע למקום, אז הצמח, הפרח שבכלל לא יכול לפרוח לגמרי, וכשהוא פורח, אז חיבור עם הנשמה, עם הכישרון, עם המתנה שכל אחד בעיקר, אבל כדי להוציא אותה החוצה, ורצנו שנצליח. אז אופיר, תודה רבה שהיית איתנו, שתמשיך להצליח עם האלבומים, שירים וההופעות. אנחנו נתראה, בעזרת השם, בתוכנית הבאה, עם אורחים נוספים. תודה רבה שהייתם איתנו, כל טוב, ולהתראות.